Parashat Shemini, Sefer Vayikra, Perek Tet. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת ואיל לעולה תמימים והקרב לפני אדוני. ואל בני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים לחטאת ועגל וכבש בני שנה תמימים לעולה, ושור ואיל לשלמים לסבוח לפני אדוני, ומנחה בלולה ושמן, כי היום אדוני נראה עליכם. ויקחו את אשר ציווה משה אל פני אוהל מועד, ויקרבו כל העדה ויעמדו לפני אדוני. ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני תעשו, וירא עליכם כבוד אדוני. ויאמר משה אל אהרון, קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך, וכפר בעדך ובעד העם, ועשה את קורבן העם וכפר בעדם, כאשר ציווה אדוני. ויקרב אהרון אל המזבח, וישחט את עגל החטאת אשר לו, ויקריבו בני אהרון את הדם אליו, ויטבול אצבעו בדם, וייתן על קרנות המזבח, ואת הדם יצק אל יסוד המזבח. ואת החלב ואת הכליות ואת היותרת מן הכבד מן החטאת, הקטיר המזבח כאשר ציווה אדוני את משה. ואת הבשר ואת העור שרף באש מחוץ למחנה, וישחט את העולה, וימציאו בני אהרון אליו את הדם, ויזרקהו על המזבח סביב. ואת העולה המציאו אליו לנתחיה ואת הראש, ויקטר על המזבח, וירחץ את הקרב ואת הקרעיים, ויקטר על העולה המזבחה, ויקרב את קורבן העם, ויקח את שעיר החטאת אשר לעם, וישחטהו ויחטאהו כראשון, ויקרב את העולה ויעשה כמשפט, ויקרב את המנחה וימלא כפו ממנה, ויקטר על המזבח מלבד עולת הבוקר. וישחט את השור ואת האיל, זבח השלמים אשר לעם, וימציאו בני אהרון את הדם אליו, ויזרקהו על המזבח סביב. ואת החלבים מן השור ומן האיל, האליה והמכסה והכליות ויותרת הכבד, וישימו את החלבים על ההיחזות, ויקטר החלבים המזבחה. ואת ההיחזות ואת שוק הימין הניף אהרון תנופה לפני אדוני, כאשר ציווה משה. וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם, וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים, ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד, ויצאו ויברכו את העם, וירא כבוד אדוני אל כל העם. ותצא אש מלפני אדוני, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, וירא כל העם וירונו, ויפלו על פניהם.